שלום חברים, כל הזמן אני מדברת איתכם על כמה חשוב ללמוד, על כמה חשוב שבעלי עסקים לא יזניחו את ההכשרה שלהם עצמם, את הלימודים שלהם, שתדאגו בתוך כל היום העמוס שלכם גם להשאיר את עצמכם עוד וללכת פה לאיזה הרצאה, פה לאיזה סדנה, ללמוד משהו באינטרנט, לא אכפת לי מה, רק תלמדו. אבל היום אני רוצה לדבר איתכם על תופעה הפוכה לגמרי, וזה על הסטודנט הנצחי. אני יצא לי להתקל בכמה כאלה בעלי עסקים, מנהלים וכאלה, שהם כל הזמן לומדים. הם רק לומדים, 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 אבל הם לא עושים מספיק בשביל העסק שלהם. הם לא מגיעים לתוצאות וליעדים שהם בעצמם קבעו. אבל הם כל הזמן נמצאים בקורסים ובסדנאות ובהרצאות ובזה עצמם. איך קרה לזה אחת היועצות שלי? זה להיות בעשייה בלי ביצוע. זאת אומרת, הם כל הזמן כביכול מאוד מאוד עסוקים, כי הם מאוד כל הזמן לומדים, וזה למען העסק, נכון? וזה למענם, נכון? אבל הם לא מגיעים ליעדים ולתוצאות שלהם. אז אלו, חביבי, אם אתם כל הזמן לומדים, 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 אבל לא מגיעים ליעדים, גם כאן אתם חוטאים למטרה שלכם. אתם חייבים, שמתם לעצמכם יעדים? תגיעו אליהם. תגיעו אליהם קודם כל, ותראו ממי אתם צריכים לקבל עזרה או משהו או הכוונה כדי להגיע אליהם. ורק אז תזכו באפשרות ללמוד. אי אפשר גם מצד אחד להתחבות כל הזמן סביב הלימודים וההשערה וההכשרה מבלי להגיע ליעדים שלכם. כי בסופו של דבר זה לא מעניין את מנהל הבנק. אם אתם למדתם ממש המון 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 השבוע או החודש, ושאתם פועלים למען, אבל אתם לא מביאים תוצאות. בסופו של דבר, גם בבנק, גם בבית, וגם הלקוחות, וגם כלפי עצמכם, אנחנו נמדדים על התוצאות שאנחנו מביאים, ועל הפרנסה שאנחנו מייצרים. אז לא לשקוע מנגד רק בהכשרה, אלא לדאוג להביא תוצאות, ולזכות בהכשרה. אם הבאתם תוצאות, מגיע לכם ללכת להרצאה. אם הבאתם תוצאות, מגיע לכם ללכת לאיזושהי סדנה. אז שיהיה לכם אחלה יום, תדאגו לרדוף אחרי התוצאות שלכם, וכמובן, תמיד יד הזה טוב. אז אני אדווה פוקס מסקסס, שיהיה לכם אחלה יום. יאללה ביי.